אוקיי, חצי שני, התחלנו. בשער של אסה דן טפר, בשער של מטבי אלדר שיקלושי. בוט של ורנר נכתן לעבור קדימה כן? של 22 שנבלמת על ידי הגנת מכבי תל אביב. ריקה של 24 בעצירה בלימה של הגנת מכבי תל אביב. זריקה של 17, זריקה של 17, באסה. זריקה של בוסקוביץ' בשער דן טפר, תוצאה 17-12 למכבי תל אביב. של 22, הסירה של אלדר שיקלושי. עיבוד קדוש של מכבי, יוסי איפה? וואו, יובל קאט זורק בעצירה, עצירה של אלדר ושתי דקות לתומר שימוני במכבי תל אביב. של מספר 3 בשלטה בשער אלדר שיקלושי, תוצאה 17-3.
לפה של ורנר פרידום בשער. שער דן טפר ועידו לוי בחוץ לשתי דקות. תוצאה 13. הבריקה של יובל קאץ והצירה של אלדר שקלושי גם נעזר קצת עם המשקוף. הבריקה של נובק שהלכה החוצה. תוצאה עדיין 18-13 למכבי תל אביב. מצב פסיבי. וואו, איזה גול, גול של 22 של עפה הבקיע אלדר ספג. ועכשיו אין פה כרטיס ואין פה כלום, צריכים לשחק. תוצאה 18-14. לא תחשב כי בוצע פאול פנדל לטובת מכבי תל אביב. את הפנדל לטובת מכבי יזרוק טל בלכר, השער דן טפר, וגול, גול של בלכר. תוצאה 19-14. גול מדהים לתוך הרשת של אלדר שקלושי. תוצאה 19-15 מכבי תל אביב, שכמעט מאבדת את הכדור.
אוקיי, עצירה, עצירה של דן טפר לזריקה של... לא הסתכלתי. עבוד כדור עדיין. משהו פה. שתי דקות לתום לשימוני. כדור של מכבי. וואו, גול מדהים של ניבו לוי, קשר אדר. תוצאה 19-16. גול של תום מטלון בשער טפר. תוצאה 20-16 למכבי תל אביב. זריקה של ניבו הוגעת פוגעת במסגרת ויוצאת החוצה. כדור של מכבי תל אביב. של נובק, עצירה של טפר ועיבוד של אסה. עכשיו, זריקה של נובק, גול, טפר סופר. תוצאה 21-16. תוקף של אסה, זריקה של נובק, גול, השער דן קיבל את הגול הזה. תוצאה 22-16.
עיבוד כדור של מכבי תל אביב, כדור נשלח אל עבר, אל עבר מספר 3 של אסה, שעושה גם גול בשער אלדר, תוצאה 22-17. של תום, גול בשער דן טפר, ואתה רצים קדימה. זריקה של ניבו והטירה של אלדר, זריקה של פומרן וגול, תוצאה 24-17, בשער היה דן טפר. שתי דקות לעומר דבדה. שתי דקות לעומר דבדה. בשער אלדר שקלושי, תוצאה 24-18 למכבי תל אביב. זריקה של פומרן, נראה שזה עתירה של דן טפר. גול של מספר 3 של אסה, בשער אלדר, תוצאה 24-19. זריקה של תומר, עצירה של דן. זריקה של תומר, עצירה של דן. Let's see.
אוקיי, איבוד כדור של מכבי. שירה מראית איבוד כדור גם מהצד השני. דן טפר בניסיון להגיע לשחקן שלו בהתקפה. אוקיי, טיימאוט של מכבי. ליד תקו מה אתה רוצה לעשות כאילו? מחצית ראשונה הוא נתן לך? היא טובה? שנייה, היא טובה? הראשונה טובה? טובה או לא טובה? תצרוב את זה מחצית ראשונה מלאה, מחצית שנייה מלאה. מקווה מאוד שהראשונה טובה וגם לא שם פה לא שני דיסקים, תודה. אבל אני צריך גם כן לקבל אורש. בסדר, בסדר. אז את כאילו את המחצית הראשונה שלו תקרוב על דרך אחד ואת שלך על... בסדר? אתה לא מבין אותי אחי. תעשה שלך, תקשיב טוב, תעשה שלך שלם והמחצית הראשונה שלו על אחד. הבנת? אתה לא מבין אותי אחי, אתה לא מקשיב לי. כאן יקר השעון לעובד, אנחנו נקריא זמנים ותוצאה. כל מה שאתה צילמת עושים על דיסק אחד. את המחצית הראשון. כן! ואת המחצית הראשונה שלו עושים על דיסק נפרד. באותו דבר תעשה גם לי. ככה תצרוב ארבע דיסקים. מה אתה לא מבין? תוצאה כרגע 24-19 מכבי תל אביב. כן, נכון. ואת החצי שהוא תיאם, נכון, אותו דבר פעמיים. ביי. טוב, השעון לא עובד, אז ממשיכים בלי שעון. זריקה של נובק שהולכת החוצה. אוקיי, איבוד כדור של מכבי. Oh,
זריקה של ניבו לוי והצירה של אלדר שקלושי. זריקה של מספר 22. זריקה של מספר 22 הולכת החוצה. גול של עומר דף גם בשער דן טפר. 25-19 למכבי תל אביב. תוצאה 2 דקות לוורנר סטרידום. גול יפה של עידו לוי בשער. גול יפה של עידו לוי בשער, שימו לב, אלון כהן. של גילי פומרן ומסירה יפה מאוד. גול יפה מאוד של ולקאט. התוצאה 25-21. גול אחרון של ולקאט. בשער עומד אלון כהן שקיבל את הגול הזה. גול של דן נתן. גול של דן לדן טפר. ועיבוד של אסה.
25. נכנס לשחק עוז מטלון, זה אח של תום מטלון בעמדת הפיבוט. ופסיבי, גול של מטלון תום לשער טפר. תוצאה 27-21 למכבי תל אביב. זריקה של יובל קאץ, עצירה של אלון כהן. איזה גול. גול של 17 בשער עמד אלון כהן. תוצאה 27-22. עוד 3 דקות לסיום. עוד כדור של מטלון שנשאר תקוע גם שמה. גול של יובל קאץ, 27-23. אלון כהן סופג את הגול הזה. אוקיי, עיבוד מכבי. אנחנו שם את יובל. איזה גול יפה. יובל קאט סופג. תוצאה 27-24. אלון כהן סופג את הכדור הזה, את הכל הזה. עוז מטלון, שימו לב, עוז מטלון ובשער דן טפר. לא תום מטלון, עוז. אוקיי, זה פנדל, ויזרוק אותו, יזרוק במספר 22 של אסה, בשער אלון כהן. גול של 22. כפי שהקרוז אומר, התוצאה 28-25. כל מיני פעולות מבולבלות משני הצדדים. זו זריקה 28-26. ניבו לוי הבקיע, ספג את זה אלון כהן. יש עוד מעט שניות לסיום המשחק.
זריקה יפה של 29-26, זריקה יפה של נובק בוסקוביץ' 29-26. סיום מסתיים במשחק. התוצאה 29-26 לטובת מכבי חיפה תל אביב. תודה רבה.